מעקה זכוכית, המדריך המקצועי לבחירה והתקנה נכונה ב-2026. שוק המעקות עומד על $3.9 מיליארד ב-2026. ישראל מובילה בסטנדרטים מחמירים שמבטיחים בטיחות ואסתטיקה מושלמת. מה הופך את מעקה הזכוכית לבחירה הנכונה? אופק. מעקה זכוכית מוסיף מרחב ואור, מגדיל את ערך הנכס באופן משמעותי. זה לא רק בטיחות, זה השקעה באיכות חיים. אופק הבנייה. בשנת 2026, שוק מעקות הזכוכית העולמי עומד על $3.9 מיליארד. אופק הבנייה והשירותים. הבטיחות לא מתחילה במשהו שאתה רואה, היא מתחילה בזה שאתה לא מרגיש. מעקה מאושר הוא שקט נפשי שמחזיק מעמד עשרות שנים. אופק אלומיניום מומחים בעבודות אלומיניום וזכוכית, חזיתות, חלונות, דלתות, מקלחונים ומעקות זכוכית. שירות מקצועי לבתים פרטיים, מסחר ומבני ציבור בכל הארץ. מערכות מעקה זכוכית ללא מסגרת צפויות להפוך ל$2.78 מיליארד עד 2030, עם צמיחה שנתית של 6.6%. הבטיחות לא מתחילה במשהו שאתה רואה, היא מתחילה בזה שאתה לא רואה. תכנון הנדסי מדויק, חומרים מאושרים והתקנה שמכבדת כל מיקרון בתקן. עם 15 שנות ניסיון בפרויקטים מורכבים מהצפון עד הנגב, אופק אלומיניום מבטיחה שכל מעקה זכוכית עומד בתקן. רוצה מעקה זכוכית שמשלב בטיחות מוחלטת עם אסתטיקה פורצת דרך? אופק אלומיניום כאן כדי ללוות אותך משלב הייעוץ ועד האחרון בברגים. הקישור בתיאור למטה.